המבצר המפואר הזה שאתם רואים מאחוריי, הזונג של גאסה, אחד המחוזות המרוחקים על גבול של טיבט, לא רחוק מהגבול הטיבטי עם בוטן, בעצם מלבד הפאר והיופי והנוכחות של המבצר המפואר הזה, המבצרים האלה שבונה אותם במאה ה-17 שברונג מאפשרים לשליט לאחד את הממלכה. באותה עת קיימות הרבה מאוד ממלכות בהימאליה, הרבה מאוד יריבויות, ובעצם כל הממלכות מסוכסכות בינם לבין עצמם. והזונגים האלה שהם נמצאים תמיד בנקודה של מעבר הכרחי, מעל נהרות, מעל מקומות שאי אפשר לעבור מבלי להיגלות לשליט שיושב באותו זונג, הוא מצריך אישור מעבר וגם מצריך תשלום של מיסים למי ששולט באותו מקום. לכן הוא מצליח לאחד את בוטן בזכות המבנים המרשימים האלה שקיימים, עשרות מהם נמצאים בבוטן.